שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 למרץ 2016. היום מתחיל החוץ, אבל נגמר בכיף. אז בואו נתחיל לדבר על הבוקר. קודם כל אנחנו מתחילים ירח בסרטן, זמן שאנחנו יכולים להיות קצת רגישים מהרגיל, גם צריכים את המוכר ואת הנעים ואת הנונשלנטי ולא את הרשמי והמנוכר. והוא עושה 150 לשבתאי ומולות לפלוטו על הבוקר, ב-9 בבוקר. וכמו שאתם יודעים, כשיש אספקטים לפלוטו, בין הערך לפלוטו, קודם כל העולם הרגשי שלנו מאוד וולקני. אנחנו יכולים להוציא דברים מפרופורציות, אנחנו יכולים להיות דרמטיים מהרגיל, ואנחנו יכולים לעשות גבעות מאחברים, כפי שנאמר באנגלית, ואנחנו צריכים לשים לב לזה. לא להיות אובססיביים, לא להתעקע על רעיונות או פגיעויות, ובאמת לקחת את הכל בפרופורציות ולא לתת לדרמה להשתלט היום בבוקר. יש גם 145 למרס בצהריים, זה זמן לא נוח וחסר סבלנות ואנחנו צריכים מאוד לשים לב לזה. אבל אחר מאחר הצהריים, ככה מ-4 אחרי הצהריים, יש כבר משולש לחירון, שזה זמן של ריפוי של כל ההרגשות שהרגשנו קודם, זמן שאנחנו מרגישים יותר טוב עם עצמנו, זמן שהכישרונות שלנו יוצאים החוצה. ואז יש זוויות חיוביות בין הירח לדרקונים ב-5-6-7 בערב, ויותר מאוחר בלילה גם משולש לשמש. אז הלילה באמת יכול להיות הרבה יותר נעים, הרבה יותר כיפי, הערב יכול להיות שלב מהבוקר והצהריים, צריך לשים לב. אז תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.